Hi everyone, my name is Adi Tufik and I run the study tours at NIF Israel. Today, I'm very happy to launch our series of virtual tours. The first tour will be right here in Jerusalem, where I was born and raised, and we're going to meet the Israeli Black Panther, Reuven Abarjil. Join me. אנחנו נמצאים בכיכר ספרה, שהיא בעצם כיכר העירייה. רובן, למה אנחנו מתחילים כאן, דווקא פה? זה גן שוסטר, שזה היה הגן האירופאי על גבול ירושלים. כשלמעלה, לקומה השלישית, נמצא שם ראש העיר, טדי קולק. אנחנו באנו לכאן למחות בפני ראש העיר על המציאות הקשה בה אנחנו חיינו בשכונות. בזמן שאנחנו עומדים כאן ומנסים להשמיע את הקול שלנו, הוא יוצא מהחלון למעלה עם סיגר בפה, עשן כמו של פופאי ככה באוויר, וצורח לנו מהחלון שלו, פרחחים תרדו מעל הדשא. הוא ראה את הדשא, לא ראה אותנו. הבטן שלי התהפכה לא מהמילים שהוא אמר, התהפכה מזה שהמציאות שלנו היא הייתה בלתי נסבלת, ובן אדם שקורא לעצמו ראש עיר לא יורד לרגע למטה לדבר איתנו ולשאול מה הבעיה. אז זה נקודת התחלה שאני מתחיל להבין את ההתנגדות הפוליטית למעשים שלנו. ולכן כל פעם כשאני מתחיל את הסיור שלי, אני תמיד מגיע לכאן וכאן התעצבה התודעה הפוליטית שלי. הבנתי את ההבדלים ביני לבינו, ביני לבינם, וידעתי בדיוק מה המקום שלי על פי הקריאה של ראש העיר המיתולוגי, טדי קולק. רובן, אז מה מוסררה בשבילך? קשה לכמת את הסיפור של מוסררה במספר מילים. כפי שאת יודעת, אני באתי ממרוקו, והתגלגלנו לאירופה, לפרדס חנה ולשכונת מוסררה. וכשהגעתי לשכונת מוסררה, אני מתחיל להבין שאני אעביר פה המון זמן. כי ההורים שלי אמרו, הנה, מצאנו בית. הרחוב שלו היה כתוב מצררה, בצדיק, מצררה. וההורים שלנו לא ידעו לבטא את האות הזו, צדיק, כי הייתה, הפריע להם, מצררה. ואז הם קראו לשכונה מוסררה. ומסררה בערבית מרוקאית זה כשאתה רוצה לפרגן לבחורה צעירה ויפה, ואתה מספר עליה, אתה אומר, איזה ילדה חיננית היא. חיננית זה מסררה. כן. ואז הפינה הזו נהפכה לפינת חמד, למרות המצב הבלתי אפשרי. עשרה בחדר אחד, ללא חשמל, ללא מים, תשתיות הרוסות, אין בית ספר. אז מוסררה בשבילי היא סיפור ארוך, עם זיכרונות לא פשוטים, אבל תמיד, תמיד, תמיד היא נשארה אצלי נורא חזק, כאילו היא שמרה עליי. לא כאילו, היא שמרה עליי, היא כיבדה אותי. המקום היחידי שאהב אותי, זאת היא השכונה. רובן, בעצם המטה של הפנתרים הוא גם הבית שלך, הבית האישי שלך, וזה בעצם אומר שהחיים האישיים שלך והפוליטיקה של הפנתרים, הכל בעצם היה משולב ביחד. אני היחידי שהיה לי בית, והבית הזה נהפך בעל כורחי, בלי לשאול את אשתי, בלי לקבל את הרשות של הבן שלי, נהפך למטה של הפנתרים. תהיה בו פעילות פוליטית מהרגע הראשון שאנחנו חוזרים מהפגנה. הפעולה הראשונה שהפנתרים עושים, זה שאני אומר לחבר'ה, ראש העיר אמר לנו, פרחחים, תרדו מעל הדשא. אנחנו לא צריכים אותו. בוא נכתוב מכתב לראש הממשלה, שהיא תקבל אותנו לשיחה. כתבתי, לכבוד ראש הממשלה, גולדה מאיר, אנחנו הפנתרים השחורים, זה היה המכתב הראשון של פונה, ותחת הכותרת הפנתרים השחורים, עדיין אין לנו לוגו, עדיין אין לנו עמותה, אין לנו כלום. ואנחנו הפנתרים השחורים דורשים לפגוש אותך. וחסר לך שלא תפגשי אותנו. אין לכם לוגו, אין לכם עמותה, אז מה בעצם כן יש לכם? יש לנו את עצמנו א',
ויש לנו את הכאב שלנו, שאנחנו לוקחים אותו לכל מקום. כלומר, אנחנו ישנים עם הכאב, מתעוררים עם הכאב. אנשים הלכו לבית ספר עם תרמיל, אנחנו לקחנו את תרמיל הכאב איתנו. ומה בעצם היו הדרישות שלכם הדרישות שלנו הן היו פשוטות. די לעשרה בחדר אחד. די למכות מהמשטרה. די זה שאין לי עבודה. די מזה שאין לי חינוך. די, די, די. מה זה הדי הזה? זה מישהו שמתנקה לך ואתה עושה לו די. וגולדה היא בכלל הגיבה לכם? היא התייחסה למכתב? לא קיבלנו שום תשובה מאף גורם. כשכתבנו את המכתב ושלחנו את זה אליה, אז ציפינו שתהיה תגובה. עבר שבוע, שבועיים, ולא שמענו ממנה. ואז החלטנו, אמרנו, חבר'ה, אנחנו חייבים לעשות מעשה. וקבענו שביתת רעב בכותל. אספנו את הילדים, אספנו את המשפחות, והיו הרבה נשים. Mm-hmm. מדברים על זה שנשים לא היו במחאה של הפנתרים. כן. היו מלא נשים שהשתתפו בכל ההפגנות והיו שותפים בהחלטות. אנחנו עושים את הפקלה שלנו, הולכים לכותל, לא יודע מה המניע שדחף אותנו ללכת לכותל. דווקא לכותל. לא יודע. הלכנו לכותל והתיישבנו שם, הכרזנו על שביתת רעב. כנראה גולדה נכנסה ללחץ מהנוכחות שלנו שם, ואז הגיע שליח הלופנוע מגולדה עם מכתב אישי לכבוד ראובן אברג'יל. לא לפנתרים השחורים, לכבוד ראובן אברג'יל. שהיא מוכנה לפגוש אתכם? כן, וזה שהיא מוכנה לפגוש אותנו. אנחנו מחליטים לכתוב את ההגדה של פסח. ואז אנחנו יושבים, ופה, במקום הזה, כפי שתיארתי לכם, אני עושה גזור עתק הדבק, מוציא את הרשעים, מחפש את הרשעים המקומיים, ואנחנו מייצרים אגדה שמספרת את הסיפור שלנו. שבמרוקו היינו בני חורין, ובאנו לכאן כעבדים. פה זה הסמטה של... כן. הנה, הלא נחמדים. לא, כן. אנחנו הגענו עכשיו לסמטת הלא נחמדים. מה זה אומר מבחינתך? למה הכוונה? מאיפה זה מגיע? זה משפט שטבעה אותו ראש הממשלה גולדה מאיר, שבהתחלה מענה לפגוש אותנו, וכשפגשה אותנו, נשאלה על ידי עיתונאים מה דעתה על החבר'ה האלה שהיא פגשה, ואז היא אמרה, הם לא נחמדים. אני בהתחלה נורא כעסתי כששמעתי אותה אומרת את זה, אבל לאט לאט זה חלחל בתוכי והבנתי שהיא צודקת ב-100%. לא הסכמתי איתה על כלום, רק על זה. כן. האמירה שלה היא הייתה במקום, באמת לא היינו נחמדים בפגישה, כי דרכנו לה על כל היבלות שלה וזה יצא ממקום אמיתי. אז אני גאה בזה שכולנו היינו לא נחמדים, ואוי ובוי אם היינו נחמדים, אז באמת תנועת הפנתרים הייתה סוגרת את הבסה כבר אז. העיתונות רדפה אותנו לאורך כל הדרך, והכותרות של העיתונות סיפרו עד כמה אנחנו אלימים, עד כמה אנחנו לסוחרי סמים ולסרסורים, במה לא. ואז אני, התגובה שלי הייתה, אין תנועת מחאה שיוצאת עם אג'נדה, יאללה לאלימות. והאלימות תמיד נובעת מהצד החזק ולא מהצד החלש. אנשים לא יוצאים מתוך שעמום למחאה. אנשים יוצאים למחאה כי משהו מפריע להם, משהו כואב להם. כל המילים האלה נפלו על גולדה ועל החברים שלה, על מפאי ההיסטורית, נפלו עליה כבליסטראות חמות, שהם לא ידעו איך להרחיק אותם מאיתם. ולכן עשו את כל מה שעשינו. אנחנו כתנועה הוכחנו הלכה למעשה. מה הממשלה צריכה לעשות? רובן, אתם הייתם אנשי שטח. מה עשיתם בתכלס? אנחנו מגיעים למסקנה שאנחנו צריכים לאתגר גם את המערכת הפוליטית. ואנחנו יודעים שאין לנו בתי ספר בשכונה, אין לנו גני ילדים, אין לנו לשכונה זוועת אלוהים, התשתיות שלה, הכל הרוס. ואז אנחנו מקימים גני ילדים. מביאים את הצמיחות, מביאים את החבר'ה הצעירים, מנקשים את העשבים פה ומקימים גן ילדים. כן. אחרי שבוע
העיתונות באה לצלם את הגני הילדים, וראש העיר מקבל ביקורות. איך זה ייתכן שהפנתרים מנהלים בגני הילדים, והעירייה לא... כן. ואז באה העירייה ומחפשת מבנים פה פנויים ומקימה גני ילדים. ואז נופל לנו הסימון, בוא נאתגר את המערכת. הנה, הקמנו גן ילדים אלטרנטיבי, הם הקימו גן, בוא נחלק חלב, אבל אין לנו חלב, אנחנו אין לנו תנובה. אנחנו הולכים, גונבים מהעשירים חלב, אנחנו לוקחים את החלב ואת הזה, הולכים לשכונות של העניים, ומחלקים את אותם הבקבוקים ומשאירים להם שם הפתקים. בבקשה, יש חלב בעבור הילדים שלכם על הבוקר, אבל מחר לא יהיה פה חלב. אם אתם רוצים חלב, תצאו לרחוב. כלומר, כל הפעולות שאנחנו עשינו, זה לא פעולות שקראנו, יאללה, בוא נעלה על הבסטיליה, בוא נכין את הגליוטינות. לפעמים אתה צריך לעורר, צריך לעורר אנשים ישנים. צריך לעורר לפעמים בזפתה, לתת זפתה למישהו, להגיד לו, סליחה, תתעורר. וזה מה שעשינו. אנחנו בעטנו בביצים של גולדה. בביציות, סליחה. שלום. מה לדעתך הייתה ההשפעה הגדולה ביותר של הפנתרים על החברה הישראלית? בכל מקום שהיינו במדינה והצלחנו להגיע לנהריה, לבאר שבע, לסדרות וזה, אנשים ביוזמה פרטית הקימו מטה של פנתרים. עשרות סניפים של הפנתרים נפתחו בעיירות הפיתוח, והנה זה בדיוק התוצאה של הדרך שהפנתרים סללו לאנשים. כי הרחוב שהיינו שם כתוב דרך הפנתרים. אני לא יודע אם ראיתם את זה. כן. עכשיו, דרך הפנתרים זה לא איזו סמטה שמעבירה עגלות. זה הוויז'ן, הדרך החשיבה שלנו. זה לא הדרך לשבת על הגדר ולחכות למישהו שיביא לך את הבקבוק חלב, אלא קום ותעשה מעשה. וכששואלים אותי היום, בדיעבד שואלים אותי רובן, אז מי הרשעים של היום? אני אומר, הרשעים של היום אלה השותקים, אנשים שיושבים בביתם וממלאים את פיהם מים. אנשים שרואים את הפשעים של המערכת השלטונית אל מול הקבוצות החלשות, הפלסטיניות, האתיופים והאחרים, כן, והם כולם שותקים. ולמה? הם אומרים לעצמם, מספרים לעצמם סיפורי סבתא שידי לא במעל. ידך במעל, עצם השתיקה שלך.